معاكم اسمي عيشة فرانكل وأنت مشاهدة سلاب. أكسبت الوال واحد اسلام لور. הסרטון הראשון שלנו על משחק כדורגל בארץ מוזרה כלשהי שכשהשחקן נפצע, בוא נגיד שלא מביאים לו אלונקה. כששחקן נפצע לוקחים אותו באיזה מריצה עם מנוע, אבל הקטע באמת דפוק זה כשהוא קם למריצה ועומד. עכשיו בטוח לא יאמינו לו שהוא באמת נפצע. ושמתם לב לסקנה הזאת שרצה גם לתוך המגרש לבדוק מה קרה? הסרטון הבא הוא בעצם אוסף של כמה סרטונים על נשיקות מוזרות. כנראה שעובר עליי משהו בזמן האחרון. כל הסרטונים קשורים לנשיקות. Lonely, I'm Mr. Lonely. הנשיקה הראשונה היא כשתפסו שתי בחורות בקהל וגרמו להם להתנשק. איפה? עכשיו כולכם התבאסתם, נכון? ושמתם לב לבן אדם בקהל שהתבאס שם כשהוא יושב ליד חברה שלו? הנשיקה הבאה היא... טוב, תראו. שמתם לב איך הוא עוד רגע הקילו בפרצוף? ואני עוד הייתי בטוח שהוא התנגד לזה. משום מה זה מזכיר לי משהו. זה לא גביע? מה? אני שוקי, אני רוצה... שבא ונשקע אותך ככה. זה לא גביע? אוי, אלו, אתה רגע אותי. מה זה היה? אני שיקה הראשונה שלי עם גבר, רבותיי. ושמתם לב לפרצוף של הבן אדם הוא שיושב לידו? הנשיקה הבאה היא של מישהו שבוא נגיד שהחברים שלו הם לא החברים הכי טובים שיש. ויש עוד נשיקות קצת לא נורמליות. על ילדה קטנה בבריכה שיודעת לעשות 3 סלטות במים. בעצם איך שהיא סופרת את זה זה עוד יותר מגניב. עכשיו 1, 2, 3, 4 2, 3 סלטות עשיתי קאקי בתחתונים. וואו, היא עשתה קאקי בתחתונים. החלטנו גם לפתוח פינת שאלות חדשה. משולם סימיאן מחדרה שואל: היום הייתי בבריכה בחצר שלי, עשיתי סלטה במים ויצא לי קאקי בתחתונים. זה טבעי? אני מודאג. אני חושב שאני בהיריון. מישהו באמת הכין רמיקס לשיר הזה. טוב נו, לפחות זה יותר טוב מהרמיקס של הביצה. אתם מוזמנים לעשות לייק למטה או להוסיף את זה למדפים, וכמובן אם עוד לא עשיתם את זה תרשמו לערוץ ולחיצה כאן למטה, וכמובן אם עוד לא עשיתם את זה תוסיפו אותנו בגוגל פלוס, בפייסבוק, ב... באינסטגרם. טוב, נתראה בסרטון הבא. החלטנו לפתוח גם פינת שאלות חדשה. יוסי אלבז מרמלה שואל: היום הייתי בבריכה בחצר שלי, עשיתי סלטה במים ויצא לי קאקי בתחתונים. החלטנו לפתוח גם פינת שאלות חדשה. יוסי אלבז מרמלה שואל: היום הייתי בבריכה בחצר שלי, עשיתי סלטה במים ויצא לי קאקי בתחתונים.
על סרטן וואחד על סרטן וואחד על סרטן וואחד על סרטן